בוא נדבר רגע על דיאטות קסח. גיל, לך על זה. אז בוא נתחיל במה זה דיאטות קסח. כן. דיאטות קסח, בעיניי, זה כל מה שקיצוני. כל מי שאומר לך לא, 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 הוא נותן לך כל מיני חוקים מאוד קיצוניים שאסור, אסור, אסור. תגיד לו, לא. לרוב זה משהו שקשור לקסח, אבל הקסח גם מתבטא בירידה מאוד מהירה. ובזה בעצם מה שקונה את האנשים, מה שמושך את האנשים. אני רוצה לרדת 5, 6, 10 קילו בחודש, ומקבל לפעמים מודעות עם האנשים באינסטגרם, שהם רוצים לרדת בחודשיים 25 קילו. דברים קיצוניים. וברגע שאנחנו יורדים הרבה מעבר למה שאנחנו צריכים לרדת, אנחנו בעצם נמצאים בסוג של דיאטת קסח, אנחנו מסכנים את עצמנו ואנחנו פוגעים בגוף שלנו. עכשיו, יש קצב מאוד מסוים שבו אנחנו רוצים לרדת, אלה גם ההמלצות שהמחקרים מראים, מדובר על אחוז אחד מהמשקל שלנו בכל שבוע. זאת אומרת שאם אדם ששוקל 80 קילוגרם, אחוז מהמשקל שלו זה 800 גרם. זה מה שהוא אמור לרדת בשבוע הראשון, וכל שבוע זה יהיה 790 גרם, אבל עדיין זה בעצם הקצב, מה שאומר שבחודש אדם ששוקל 80 קילו צריך לרדת בין 3 ל-4 קילו. זה הקצב הנכון והבריא. ברגע שאני יורד בקצב הזה, אני יודע שאני לא מפרק מסת שומה, מסת שריר, אני מתמקד בעיקר במסת שומה עד כמה שאפשר, ואז הירידה היא גם יותר נכונה ויותר בריאה. ברגע שאני מקסח ומוריד יותר מדי קלוריות, ואני נמצא בגירעון קיצוני, אנשים שאוכלים 500 קלוריות, 800 קלוריות, דברים לא הגיוניים, הם מכניסים את הגוף שלהם איזשהו סטרס, מייצרים איזשהו נזק, אם זה בפן ההורמונלי, שאנחנו בעצם פוגעים, אנחנו לא מספקים לגוף מה שהוא צריך, ומהפן הפיזיולוגי, שאנחנו לא מספקים מספיק קלוריות לתפקוד התקין של המוח, הכליות, הכבד, ואנחנו רואים אנשים שעייפים יותר, חלשים יותר, עצבניים יותר, נשים שמפסיק להם המחזור, גברים שיש להם נשירת שיער, גם לנשים, ברגע שזה נהיה קיצוני מדי. מעבר לזה, ברגע שאנחנו מסיימים את הדיאטת קסח הזאת, נוצר מצב שיש לנו פחות מסת שריר בגוף, כי אכלנו ממש מעט, אז הגוף שלנו גם פירק מסת שריר לאורך התהליך. כן. ואז היכולת של הגוף שלנו לפרק או לשרוף קלוריות, קצב חילוף החומרים שלנו במנוחה, יורד. זאת אומרת שביום שהפסקתי את הדיאטה, דיאטת הקסח, ואני מנסה לחזור לאכול רגיל, הגוף שלי לא יודע להתמודד עם אותן קלוריות, ואז סביר מאוד להניח שאני אשמין. אז הראש שלי רעב, כולי רוצה לאכול, אבל הגוף לא יודע להתמודד עם הכמויות האלו, ואז נוצר מצב שאני מתחיל להשמין בחזרה, הרבה יותר, או לא הרבה יותר, אבל יותר מהנקודה שבה התחלתי, וזה מה שצריך להבין אותו. אז אני תמיד אומר למתאמנים שלי משהו נורא פשוט. מה שיורד מהר, עולה מהר. לחלוטין. ואם אתה הולך על משהו קיצוני, קח בחשבון שיהיה לך נורא קשה להתמיד בו לאורך זמן אחר כך, ואז עדיף שלא, עדיף שאתה עושה את עבודה איטית וחכמה, אבל שהיא תישאר איתך לאורך זמן, והתוצאה תישאר איתך, וזה אחד הדברים החשובים. לגמרי. לא אני קסח. אני רוצה לגמרי להוסיף גם את הפן הרגשי והמנטלי, שכל שינוי צריך לקחת זמן. אי אפשר לעשות את השינויים האלה מהירים, בבת אחת. הראש לא קולט את זה, הגוף כמובן שלא קולט את זה, צריך לעשות את זה בהדרגה, כדי לשנות תבניות בתוך הראש. אי אפשר לקבל את השינויים הקיצוניים האלה בברכה, במיוחד, במיוחד, כשהמטרה היא נורא נורא קיצונית ביחס למה שקורה, למה ש... איך שהגוף מגיב, נכון. בפועל. כשאנשים עושים דברים קיצוניים, בסוף משלמים על זה. לחלוטין. אז תודה רבה, גיל. בכיף, מהצלחה.